שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים על הקשר בין תלות לינארית לשורות של מטריצה. והפעם נראה איך הקשר הזה נותן לנו שיטה חדשה ונוחה לבדיקת תלות של וקטורים. בואו נתחיל. כהרגלנו אנחנו נזכרים את בהגדרה של תלות לינארית, הוקטורים הם תלויים. אם יש לי לסקלארים לא כולם 0, כך ש-α1, v 1 k, vc שווה 0, ואם בהכרח כל הסקלארים הם 0, אז הקבוצה s נקראת בלתי תלויה לינארית. בואו ניזכר בעוד כמה משפטים שראינו בעבר והם יעזרו לנו לגבש את השיטה החדשה. המשפט הבא אמר שהקבוצה S תלויה לינארית, אם ורק אם קיים וקטור ב-S שהוא צירוף לינארי של הוקטורים האחרים בקבוצה. ומשפט נוסף שראינו זה שאם יש לי מטריצה מסדר M על M, שורה R I של A מתאפסת בדירוג, אם ורק אם היא צירוף לינארי של השורות האחרות במטריצה. עכשיו נראה איך כל זה ביחד נותן לנו שיטה חדשה לבדיקת תלות. אז בואו נסתכל שוב על הדוגמה משיעור קודם. ראינו את הדוגמנית, וראינו שהיא לא מדורגת, ולכן אנחנו לא יודעים מראש אם השורות שלה תלויות לינארית או לא תלויות לינארית. דירגנו, קיבלנו מטריצה אחרת, חדשה, שקולת שורות למטריצה A, לדוגמנית, אבל היא מטריצה אחרת, והפעם ידענו להגיד ששתי השורות האלה בלתי תלויות לינארית, כי שורות שונות מ-0 במטריצה מדורגת הן בלתי תלויות לינארית. אבל לא בזה אנחנו רוצים לעסוק, אנחנו רוצים לדעת האם התהליך הזה עוזר לי לגלות משהו. על השורות המקוריות 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ולא על השורות שיצא לנו קודם 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2 ו-0, 0, 0. האם אני יכולה לדעת משהו על השורות המקוריות? אז בואו נזכר, לפי המשפט, השורה שהתאפסה היא צירוף לינארי של השורות האחרות. זוכרים? שורה מתאפסת היא, משור, היא מצירוף לינארי של השורות האחרות. אז התחלתי משלוש שורות שונות מ-0. סיימתי עם שתי שורות שונות מ-0, זה אומר שאחת השורות, שאני כרגע לא יודעת איזו, כי אני לא עוקבת אחרי הדירוג, אחת השורות כאן התאפסה, ולכן היא צירוף לינארי של השורות האחרות. אבל רגע, משפט אחר אמר, שאם בקבוצה יש שור מישהו צירוף לינארי של האחרים, הקבוצה כולה תלויה. כלומר, אם התאפסה שורה, אחת השורות כאן היא צירוף לינארי של השורות האחרות, ואם יש לי מישהו צירוף לינארי של השורות האחרות, אז השורות, הקבוצה, תלויה לינארית. אז שורות הדוגמנית תלויות לינארית. כי התאפסה לי שורה בדירוג, היא הייתה צירוף לינארי של השורות האחרות. אין לי מושג כרגע מי זו, אבל יש אחת כזו. אז הנה, השורה שהתאפסה בסוף הדירוג מצביעה על זה שהשורות המקוריות תלויות לינארית. בואו נסכם את הרעיון הזה. בהינתן מטריצה A מסדר M על N, נדרג את המטריצה ואז נבדוק. אם שורה מתאפסת בדירוג, זה יקרה אם ורק אם יש שורה שהיא צירוף לינארי של השורות האחרות במטריצה. וזה יקרה אם ורק אם השורות של המטריצה תלויות לינארית. ולכן הנה השיטה החדשה לבדיקת תלות לינארית בין שורות של מטריצה. אם אתם נותנים לי וקטורים ב-FN, אני שמה אותם בתוך שורות של מטריצה, אני בונה מטריצה שהשורות שלהם הוקטורים ב-FN הנתונים, ועכשיו אני מדרגת. אם התאפסה שורה, אז הוקטורים תלויים לינארית, ואם לא התאפסה שורה, אז הוקטורים בלתי תלויים לינארית. אה, גדולמדה שואל אותנו מה קורה כשהוקטורים לא ב-FN. פולינומים או מטריצות, איך אני בונה מזה מטריצה מתאימה? אהה, מאוד פשוט, כמו שעשינו עד עכשיו. במקרה של פולינומים, נרשום מקדמים בהתאמה. במקרה של מטריצות, נשטח את המטריצות לשורות ארוכות ב-FM כפול N. בואו נחזור חזרה לדוגמה שלנו. הנה הדוגמנית כמובן, דירגנו וקיבלנו שורות חדשות. התאפסה שורה, ולכן שורות הדוגמנית תלויות ליניארית. שלושת השורות, הווקטורים האלה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, כווקטורים r 3, או שורות מטריצה דוגמנית, תלויים. השורות תלויות ליניארית. בואו נראה דוגמה חדשה לגמרי. האם המטריצות בקבוצה S הבאה ליניארית, תלויות לינארית? הנה המטריצות. יש לי קבוצה S, יש לי בתוכה שלוש מטריצות מסדר 2 על 2, 1, 1, 1, 1, אחד, שתיים מינוס 1, שלוש, 0, 3, מינוס 6, 6. אני רוצה לדעת האם המטריצות האלה תלויות לינארית. מה אני אעשה? אני אשטח אותן לווקטורים ב-R4. ונשים אותן במטריצה ונדרג. הנה. המטריצה הראשונה הפכה לשורה 1, 1, 1, 1, המטריצה השנייה הפכה ל-1, 2 מינוס 1, 3, הנה השורה השנייה, והשורה השלישית הפכה להיות 0, 3 מינוס 6, 6. המטריצה הזו לא מדורגת, אז אני לא יודעת אם השורות שונות מ-0 או לא, בדור... אם... אם השורות השונות מ-0 תלויות או לא, לא יודעים פה כלום, אבל לפי השיטה החדשה, אנחנו מדרגים, והנה מה קיבלנו. התאפסה לנו שורה. ולכן המטריצות האלה, שלושת המטריצות האלה, תלויות ליניארית. התאפסה שורה, המטריצות תלויות לינארית. בואו נראה עוד דוגמה. האם הפולינומים הבאים תלויים לינארית? ניקח קבוצה עם פולינומים, 1 ועוד x מינוס x בריבוע ועוד x בשלישית, 2 ועוד 3x מינוס 2x בריבוע, 3 ועוד 5x. שלושה פולינומים. אני רוצה לדעת אם הם תלויים לינארית או לא. מה אני אעשה? נבנה מטריצה. שהמקדמים שלה, כל שורה במטריצה זה המקדמים של הפולינומים בהתאמה ונדרג. אז הנה, השורה הראשונה 1, 1, מינוס 1, 1, השורה השנייה 2, 3, מינוס 2, 0, כי x בשלישית איננו, ו-3, 5, 0, 0, כי לא לשכוח שאני צריכה מקדמים עד x בשלישית. לכן כל הפולינומים צריכים שיהיה להם כל המקדמים, מהחופשי עד x בשלישית. מדרגים, ואנחנו רואים שלא התאפסה שורה. לא התאפסה שורה, מה זה אומר על הפולינומים המקוריים? שהם בלתי תלויים ליניארית. רגע, אוקיי, עכשיו שימו לב, נניח שהייתי בוחרת לכתוב את המקדמים אחרת. כלומר, במקום להתחיל את הפולינום שלי מהמקדם החופשי עד המעלה x בשלישית, בואו נתחיל אותם הפוך. נתחיל מ-x בשלישית ונסיים ב-1, אבל את כולם נרשום אותו דבר. הנה, x בשלישית מינוס x בריבוע ועוד x ועוד 1, זה אותו פולינום רק כתוב בסדר הפוך, זכרו? חוק החילוף בחיבור, לא משנה איך באמת אנחנו כותבים את המקדמים, אבל הפכנו גם אותו. מתחילים מ-2x בריבוע ועוד 3x ועוד 2, וגם את זה 5x ועוד 3. עכשיו נעשה את אותו טריק, נרשום את המקדמים כשורות של מטריצה כדי לראות אם בדירוג מתאפסת שורה או לא, ותראו מה מקבלים הפעם. הפעם קיבלנו מטריצה כשהיא כבר מדורגת ללא שורות אפסים, ולכן אנחנו יודעים שהווקטורים בלתי תלויים לינארית מבלי שנצטרך לדרג. אהה, שאלה יפה. האם זה משנה אם כותבים את המקדמים לפי חזקות עולות או חזקות יורדות? והתשובה היא שזה ממש לא משנה. מה שחשוב זה שכולם יהיו כתובים אותו דבר, ולא לשנות את זה בזמן העבודה. התחלנו מחזקות עולות, כולם חזקות עולות, ועד סוף העבודה עם הפולינומים, החזקות עולות. רצינו חזקות יורדות? אין בעיה, כולם חזקות יורדות, ועד סוף העבודה עם הפולינומים, החזקות יורדות. זה מה שחשוב להקפיד. למה כל זה קורה? את הסיבה המתמטית אנחנו נראה בהמשך. הנה דוגמה 4. האם הוקטורים הבאים תלויים לינארית? יש פה שלושה וקטורים בהר 4. 1, 1, 1, 2, 3, מינוס 3, 1, 4, 5, מינוס 1, 4. הפעם אני רוצה לבדוק תלות לפי הגדרה. מה זה אומר? לוקחים סקלאר עם אלפא, ביטא, גמא ב-R, כך שאלפא כפול הראשון ועוד ביטא השני ועוד גמא השלישי שווה 0. אנחנו בונים את המערכת ההומוגנית, נרשום את מטריצת המקדמים ונדרג. הנה מטריצת המקדמים, 1, 2, 4, 1, 3, 5 וכן הלאה, מדרגים, והנה מה קורה. זה מה שיצא אחרי הדירוג. ועכשיו אנחנו שואלים את עצמנו, תלויים או בלתי תלויים? כדולמדא הומנה לנו שהתאפסה שורה, ולכן הם תלויים לינארית. הרגע למדנו שיטה. מה אתם חושבים? Mm, אני מקווה ששמתם לב שכדולמדא טועה, כי כדולמדא ערבב בין השיטות. כשאנחנו בודקים לפי ההגדרה, אנחנו לא שואלים את עצמנו האם התאפסה שורה או לא. אנחנו שואלים את עצמנו האם יש פתרון יחיד עם בטל, האם יש אינסוף פתרונות, אז הם תלויים לינארית. ומה קיבלנו הפעם? הפעם קיבלנו, למרות שהתאפסה שורה, קיבלנו שהדרגה היא שלוש. שלוש כמספר הנעלמים, אלפא, ביטא, גמא. ולכן, אם הדרגה היא כמספר הנעלמים, זה אומר שיש לנו פתרון יחיד. פתרון יחיד אומר שהם בלתי תלויים. אז זכרו לא לערבב בין השיטות. לפי ההגדרה, כמה פתרונות יש. לפי השיטה החדשה, התאפסה שורה או לא התאפסה שורה. Aha. מה היה קורה אם היינו בודקים לפי השיטה החדשה? איך זה היה נראה? בואו נראה. היינו רושמים בשורות מטריצה ומדרגים. אני רוצה לבדוק אם הם תלויים או לא, אני שמה כשורות מטריצה, הנה, ומדרגת. עכשיו נבדוק, התאפסה שורה או לא התאפסה שורה? והנה, דירגתי, לא התאפסה שורה. לא התאפסה שורה, ולכן הוקטורים בלתי תלויים. נכון, קיבלנו את אותה תשובה כמו קודם, כי זה לא משנה באיזה שיטה נבדוק. התשובה תהיה אותה תשובה. ושימו לב שהפעם אין משוואות ואין נעלמים. הפעם אנחנו בודקים האם התאפסה שורה או לא התאפסה שורה. אז איך לא נתבלבל בין השיטות? הרי בשתי השיטות מדרגים מטריצה. איך לא נתבלבל ביניהם? אז הנה, אני אתן לכם דרך כדי לא להתבלבל. כאשר בודקים לפי הגדרה, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו פותרים מערכת משוואות לינארית הומוגנית. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו נקפיד לרשום את העמודת האפסים של המקדמים החופשיים. כל אחת מהמשוואות מושווית לאפס, אנחנו נקפיד לרשום את האפסים. נכון, בדירוג האפסים יישארו אפסים. אז אפשר גם לדרג בלעדיהם, כי אנחנו כבר יודעים להשוות הכל לאפס, הדירוג לא משפיע עליהם. אבל אם נרשום אותם בסוף הדירוג, אנחנו נזכור שמסתתרת פה מערכת משוואות לינארית, ולכן צריך לפתור את המערכת כדי לדעת אם הם תלויים או בלתי תלויים, אם יש פתרון יחיד או יש אינסוף פתרונות. לעומת זאת, לפי השיטה החדשה, אין לנו שום מקדמים חופשיים, ולכן יש לנו מטריצה ואנחנו מדרגים. וזה יהיה הסימן שלכם, האם בסוף הדירוג בודקים אם התאפסה שורה, או בסוף הדירוג פותרים מערכת משוואות. זהו חברים, בנימה אופטימית זו אנחנו נסיים. לא לערבב בין השיטות. תודה רבה לכם.